فلفله حرام. واي هو نראה لي עוד שהוא קבבי מלא, נראה לי זה מפתיע אותנו בגדול. זה ביסים כאלה, זה קבביסט כזה. כן, זה קבביסט. כן, אבל בדיוק. כן. זה כיסא. כן. בדיוק. איזה תים מפחידים. וואי. תצלם או שאני יכול לקחת? תצלם. אני גם אצלם ואתה גם יכול לקחת. אני אצלם אותך אותך. פיתוח זה גבר וקוליצה זה... פיתוח זה הומו, לא? כן, פיתוח זה הומו. בכלא, כן. אבל הסוף השיט של היום, תביא לי טוב. למה קצו אותנו? מה, יש את ה...